עכשיו אנחנו נמצאים במשרדים, במקומות של הוצאת הקיבוץ המאוחד, שאני עובד בה כעורך כבר שנים. פה באיזה מין דק כזה, אני מאפסן כרגע, עבודות שלי, שמכאן מרביתן יצאו לתערוכה שתתקיים בתל אביב, באחת הגלריות מתישהו. הנה, אתה יכול לראות אותן ככה מונחות זו על זו, כן? ואני את עצמי שואל כיצד התרחשו הדברים אצלי. הנה אני מושך בעת סופרים, ולעת מצור גם במכחול ועיפרון הציירים. מה קדם למה? ובכן, כביכול הכתיבה הייתה ראשונה. כתבתי בטרם ציירתי במודע ובמתכוון. אבל ברור לי שבסופו של דבר, בתחילתו, קדם הציור לכתיבה. כמו כל ילד, גם אני לקחתי תחילה עיפרון וסרטטתי קווים סוערים על נייר ריק. אני זוכר את עצמי ילד שמצייר בתאווה ובתשוקה גדולה. ואחר כך הולך ומדחיק אותן. אולי בשל המשיכה ההולכת ומתפתחת אל עולם המילים וצירופן זו אל זו, עד כדי הרכבתן לסיפור כתוב במו ידיי. תגיד לי רגע, יש מה שנקרא היום בעולם האומנות, art and industry, חיבור של אומנות ותעשייה. כשאני מסתכל על העבודות שלך מבחינת חומר, יש לי איזה חיבור לתעשייה. בוא תיתן לי קצת מאיפה הכל נולד. אין לך מושג כמה אתה עולה על הדבר פה. צריך לומר, בגילוי לב, איך אומר, גילוי נאות, החומרים נלקחו מפסולת, אם תקרא לזה, או מלפט אובר של מפעל התעשייה בכפר סולד, של מפעל בכפר סולד, שעוסק בכל מיני מוצרים שיש בהם את החומרים האלה. משם אני לוקח, משם אני מרכיב ומדביק ועושה, כמובן, לא פעם עם ליטושים ושינויים ובסוף הדבקות, אבל חומר הגלם בא משם. אבל גם מתוך איזו משיכה, במידה מסוימת לכיוון הזה, שאתה אומר, לקחת דווקא משהו מהשטח, מאיזה חומרים כאלה חזקים, כמעט אני אומר גבריים כאלה, כן? ולעשות משהו שהוא כל הזמן בראשי. העניין של יחס בין המשיכה למתכות האלה, נחושת כסף, זהב, היא מאוד חזקה אצלי. אתה לוקח את המתכות הרבה פעמים ואתה מפרמט להם צורה מאוד מסוימת שמאוד מדברת עם המינימליזם דווקא. בוא, אולי תדבר איזה שתי מילים באמת על לאן אתה לוקח את המתכות ואת החומרים ועם מה אתה מתכתב, אם בכלל. תראה, אולי המילה מינימליזם אולי היא טיפה מוגזמת, אבל כי אני לא חותר בכל מחיר למינימליזם. התוצאה היא קצת כזאת, זה גם, קודם כל יש בי כנראה איזושהי תפיסה, קונספציה שכזאת. לא להרבות קישוטים ואוריינטליזם כזה, כן? החומר והצורה גם מזמינים את זה. בדרך כלל צורות ישרות, חדות, מובהקות. אי אפשר לשחק עם זה יותר מדי, להתקשט עם זה. וזה מאוד עונה לאיזושהי תפיסה שלי, מה שנקרא, אחדות הצורה והתוכן דווקא ככה. זה התוכן של החומר הזה, וזאת הצורה שלו, וזה מזמין דברים שהם לא מתקשטים מדי, כן? לא מתפתלים מדי. להיות אמן בקיבוץ, יכולתי לכתוב דוקטורט, וכמעט כתבתי אותו במאמרים, בשיחות, בהרצאות. כמובן שהיום זה פחות מעסיק אותי, אבל בתחילת הדרך, בקיבוץ של ההוא של פעם, כשהייתה איזו ציפייה שאנשים הרבה יותר יסייעו בכלכלת או פרנסת הקיבוץ, להתעסק באמנות היה עניין קשה, אבל לא רק מן הצד הכלכלי, אלא גם מכיוון שבו אתה באופן מובהק רוצה לפלט לך איזה דרך ייחודית, עצמאית, נבדלת משלך, בתוך ציבור שבכל זאת די מצפה שתהיה דומה לכולם, כן? אני כל מיני מפשט את זה, זה לא בדיוק ככה, אבל יש משהו כזה. אבל אני בעקשנות אמרתי, אני נשאר פה, לא סתם שחלק מזמני כל שבוע הוא גם בתל אביב, אני תמיד קצת אומר שאני קצת, כל שבוע קצת עוזב לתל אביב וחוזר, אבל
סך הכל טוב לי בקיבוץ, אישית אם להגיד את זה, אני כן אגיד, כפר סולד, מהתחילת הדרך, בכתיבה, בציור, מאוד מפרגנת לי, מאוד מטפחת אותי, אני גם לא חי פה בשוליים, אני בתפקידים מרכזיים הייתי, אני מעורב מאוד, אבל אומר, חבר'י, אני מצד אחד חבר קיבוץ, מצד שני, האמנות היא איזשהו נתיב משלי, שאיש לא יפריע לי ולא יתערב, ואם היו מתערבים ומקשים, לא הייתי נמצא פה, אני נמצא פה כי נתנו לי וכי טוב לי פה. אז להיות אמן בקיבוץ זה לא פשוט, זה אפשרי לבטח בקיבוץ של היום. העבודות שלך בעיניי יוצרות אסתטיקה מאוד מיוחדת. היא קצת שונה ממה שמכירים, גם במבנה, גם בגוון של הצבעים. קודם כל אני מבין מה שאתה אומר שהעבודות האלה צריך להתיידד איתן, כן? לא כל אחד מיד, למרות שלא המצאתי היום הרי הכל מכל אפשרי. אני יכול רק להגיד שהעניין שנקרא אסתטיקה הוא מאוד מאוד במדמי ובנפשי, כן? כלומר, המחשבת, הממד האסתטי, אגב, גם בכתיבה, מי שאם נתחיל טקסטים שלי, ואפילו אתה מסתכל על הוויית הדירה שלי, והניסיון שלי, בעיניים שלי, המרכיב האסתטי מאוד מאוד קיים בעבודות האלה. זה עבודות שהן לא מתפזרות או לא נעשות, לא נוחות מבחינת איזו אמירה, אולי מכוערת או תאונה, אמירות ככה קשות, דווקא לא. יש מי שאמר שזה קצת אולי שייך למה שקוראים היום דקו-ארט, האמנות הדקורטיבית. כן, כל מה שנקרא אסתטיקה, דקורציה, יחסים בין צורות, בין צבעים, מאוד מאוד מעסיק אותי מאז שאני זוכר את עצמי. מה זה באמת הבית, הקיבוץ, החדר בשבילך, מבחינת מקום? איך אתה פה? זה מקום שהכי נוח וטוב לי בו, זה הבית שלי. זה הבית שלי, כן. וגדלתי פה, אני בן הקיבוץ, גדלתי פה, הורים שלי היו בין קבוצת המייסדים. וחוויתי את הכל, אבל אני זוכר עוד את כפר סולד שלפני 67, כשנהר מעלינו היה קו הגבול עם הסורים, ואנחנו כילדים גדלנו עם זה. גם עם פחדים וגם עם תחושה טבעית שכאלה החיים, כן? אחר כך פתאום נפרסה מאחורינו הרמה העצומה הזאת, רמת הגולן. אבל תשמע, חשוב לי נורא למשל החיים האלה בתל אביב, החלקיים בתל אביב, אבל ברור לי שזה הבית ואני תמיד חוזר הנה בתחושה של חזרתי גם לאיזה פינה בתוכה יותר. הפינה הבטוחה ביותר שלי בעולם זה הבית הזה שלי, הכורסה הזאת פה. קורות היצירה הם הרבה מאוד מגונים. אני זוכר את עצמי מגיל מאוד צעיר, מסתכל על כל תמונת ציור פסל שנראים לנגד עיניי. גם תמיד מעניין אותי כשנכנסים, אני נכנס לדירה, למישהו לבית. אני מיד בוחן איזה ציורים, איזה עבודות יש אצלו, ויש אנשים שאתה רואה שנכנסים, זה בכלל לא מעניין אותם, ואני לא מבין איך לא. איך לא מיד מעניין אתכם מה תלוי פה. זה כנראה בדמי. מעניין לעשות משהו שהטבע לא עשה, כן? לקחת מן החומרים שהזמן המודרני ייצר פלט, פסל, כן? מלשון פסולת, ואני מביא אותם אל המקום הזה שנקרא אומנות במאה ה-21 בדרכי שלי, שהיא מתכתבת נכון לטעמי עם הזמן הזה, עם החומרים האלה, עם המקום והזמן שבו אנחנו חיים היום. ככה אני מרגיש.